הפרטים הם מגיבים מי שיגיב יגיב, אנחנו התחלנו את הערב, רק התחלנו, כי יהיה לנו ערב ארוך מרתק עם אוריאל שהכרתי אותו בשנה שעברה במקרה, תוך כדי שלמדתי סמינר משפטי של הפרופסור שלומית יניסקי רביד, ואז פתאום אוריאל צד שם, והוא היה נראה לי מאוד מעניין, הייתי חייבת להתחיל איתו, ואז דיברנו, ואז הוא שיתף אותי בתשוקה שלו. אז עבר כמה זמן והוא גיבש את זה, והשקיע מאוד בתוכן היום, אז אתם מוזמנים גם לשאול שאלות תוך כדי, וגם אחר כך להתחבר אליו. אז בוא אוריאל, תציג את עצמך, ספר קצת על עצמך, ואז הבמה שלך, בבקשה. כן. אז כן, אז אני אוריאל, בהכשרתי אורי, בעצם רוב העיסוק שלי הוא מסביב לעולם המסחרי, זה מהצד האחד, מהנישה כזה יותר מערבית, מהצד של החיבור הזה באמת למשחק ספציפית של גו ובכלל לכל עולם המזרח, לא נרחיב יותר מדי, אבל בקצרה, לפני 4-5 שנים, התחלתי לשחק, לתומי חשבתי שזה עוד משחק, ובפועל גיליתי שם עולם שלם של אומנות לצד אסטרטגיות, טקטיקות וכלים שבאמת אני רואה אותם כרלוונטיים בצורה חד משמעית לכל או לרוב האספקטים בחיים, בצורה שאני אשמח מאוד להראות לכם אותה היום. אז גם להציג את המשחק עצמו, ואז קודם כל להראות באמת את החיבור שלו אלינו, באמת מתוך היבט בעיקר העסקי, אבל גם מעבר לזה של ניהול קבלת החלטות וכולי, באמת, באמת מאוד רחב, ותראו איך זה משתלב. יאללה, לך על זה. הלכתי. למה שאני אוכל להעביר שקף? אופה. אוקיי, אז קצת על המשחק עצמו, כי עליי קצת שמעתם כבר. אז גו באמת משחק מאוד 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 עתיק, משחק שמשוחק באופן תחרותי עד היום, ויש תיעוד לכבר 4,000 שנה, למעלה 4,000 שנה של משחק באופן תחרותי. כמובן שהתחרויות היו בעבר לסקטור יותר מלכותית, יותר נסיכותית, והיום זה קיים גם בציבור הרחב. אנחנו מדברים על עשרות מיליוני שחקנים בעולם כולו, בארץ סדר גודל של יותר מ-500 שחקנים פעילים, מי יותר מי פחות, גם בזמן, גם כמובן ברמת ואיכות המשחק. כל מי שאתם רואים כאן בתמונות, זה למעשה חבר'ה שלנו ישראלים שאישרו להשתמש בתמונות האלה. בין היתר יש לנו בארץ כיום מגוון רחב של תחרויות, האחרון שבהם הייתה בעצם תחרות קיץ מהירה של סבבים מהירים של משחק, מזכור נכון 20 דקות לשחקן, שזה מהיר יחסית, אבל באמת כל הזמן יש אירועים, נפגשים בצורה של מועדונים על בסיס שבועי, ובאמת בעיקר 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 משתדלים ליהנות, וזה אולי המסר הכי חשוב, כל דבר הופך להיות טוב יותר ברגע שנהנים ממנו, כי מקבלים את ההזדמנות להשקיע בו, מקבלים את ההזדמנות להעמיק בו, והכל בלי שזה נהיה כאב ראש. אז זה באמת ככה דבר מאוד חיובי שאני רואה בזה. אורחת חשובה הגיעה. אז אמרתי כבר קצת עליי, אז אני אתקדם הלאה. קצת על המשחק. אז מה המטרה שלנו במשחק הזה? איך הוא עובד? אני אסביר את זה בקצרה, כי המשחק הוא באמת, הוא לא מורכב, מה שנקרא במתמטיקה אומרים סיבוכיות, כלומר הדרך לפתור אותו, הדרך להגיע לתוצאה היא מאוד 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 קשה, אבל מסובכות, זאת אומרת מבחינת כללים, הוא נורא נורא פשוט. אז מה המטרה שלנו בתכלס? לאן אנחנו מנסים להגיע לפה? אנחנו צריכים להשיג נקודות וכמה שיותר מהן, או יותר נכון לפחות יותר מהיריב, והדרך לעשות את זה היא הקפת שטח ולחידת אבני היריב. שוהדה, אסביר. כל אחד מהנקודות פה
סוכן פה G13, H13, אפשר לראות זה עם הסמן, כל אלה יחשב לנקודה. בגלל שזה מוקף באבנים לבנות, זה יהיה בעצם נקודות לטובת לבן. זה בעצם סוג של ממלכה קטנה, שלבן כבש לעצמו פה, וכל שטח בה, כל טריטוריה, יש לה ערך, ערך שווה. אותו דבר לגבי שחור, צוחן כאן, מקיף שטח. אמרנו את הדבר הזה ככה בגדול, באבסטרקטי, בוא נבין איך זה קורה. אז, שלבי המשחק. כל אחד בתורו מניח אבן על הצטלבות ריקה. בהתחלה, הלוח כולו ריק. דעתי, אפשר לראות. הלוח כולו ריק, וכל אחד מניח אבן, האבן הזו לא זזה. היא נשארת באותו מקום עד סוף המשחק. כל אבן של היריב שהצלחתי ללכוד שווה נקודה, אני כבר אסביר איך לוכדים. כל אבן שהוא לחד לי כמובן שווה גם לא נקודה. כל אבן של היריב שלא לחדתי בפועל, אבל היא נמצאת בתוך שטח שלי שתפסתי, זה סוג של שבוי, ולמעשה גם היא שווה נקודה. ותמיד שחור מתחיל. אגב, להבדיל משחמט שבו תמיד לבן מתחיל, פה תמיד שחור מתחיל. איך מנצחים? סוברים יותר נקודות מהיריב, ראינו את זה. הלאה. איך אני לוחד אבן? אני, ברגע שאני אסיים עם ההסבר של הכללים של המשחק, יהיה יותר קל להסביר את הנקודות האחרות. לכן אני קצת כן מתמקד בזה, ואנחנו נמשיך הלאה בקרוב. אז בעצם אבן לחודה היא אבן שבמרכאות אין לה לאן לנוע. כלומר, אבן יכולה להתחבר לאבנים אחרות, או מימין, או משמאל, או מלמעלה, או מלמטה, לא באלכסונים. ולכן, ברגע של האבן הזו לצורך העניין, יש שלוש דרגות חופש תפוסות, זאת אומרת, משלושה צדדים אין לה לאן לנוע, ברגע ששחור מניח כאן אבן נוספת, הוא לוחד את האבן הלבנה, וזה הופכת להיות נקודה לטובתו. ולכן, עכשיו האבן הלבנה לחודה, והיא שווה נקודה לשחור. יש גם אפשרות לתפוס קבוצת אבנים. איך? שימו לב. כאן יש לנו 9 אבנים לבנות, מוקפות באבנים שחורות, יש להם מקום אחד ללכת אליו, שזה בעצם הנקודה האמצעית. ברגע ששחור מניח שם אבן, יוצאת נקודה שלה לכל האבנים הלבנות שמסביב, לא נותר מקום לברוח אליו, לא מימין, לא משמאל, לא מלמעלה, לא מלמטה, ולכן כולן גם יחד נלכדות. עשינו, אמרנו, כלל אחד אחרון, ובזה סיימנו ללמוד את המשחק. הכלל האחרון אומר, כלומר, לא נתקעים על מהלך אחד לשארית המשחק. שימו לב מה קורה כאן. אם לבן מניח אבן, הוא לוחד את שחור, ושחור מניח הוא לוחד את לבן. מה יקרה אם לבן מניח? הוא לוחד את שחור בחזרה. אנחנו פשוט לא נסיים את המשחק ככה, ולכן הראשון שהניח, כל הכבוד לו, השני מחויב לשחק במקום אחר. אחר כך, הצדדים רשאים לחזור למקום הזה, אבל העיקר לא לעשות את המהלכים האלה ברצף. אז אלה כל הכללים, עם רמאות קלה של קום משולש, אבל דברים שבאמת לא תגיעו אליהם, ולכן זה בסדר, זה רמאות עונק, רמאות עונת. אז מה עושים בסוף? כולם סיימו את המשחק, כל אחד אומר, אוקיי, אני מצאתי את השטח שלי, אני לא יכול לכבוש יותר, לא יכולים לכבוש לי יותר, אין לי על מה להגן, אין לי איפה לתקוף, אני עובר, מעביר את התור שלי. ברגע ששני הצחקנים עשו את זה, עוצרים את המצב וסופרים את הנקודות. בצורך העניין, אפשר לראות כאן, שהמחשב ספר בשבילנו, אוקיי? הוא אמר לנו, 1, 2, 3, 4 נקודות, 5, 6, 7, 8, 9 לשחור, כי כל השטח הזה הוא של שחור. אבל פה הוא לא מקבל נקודה, כי הוא היה צריך להניח אבן כדי להגן על זה, אוקיי? הוא משלם את המחיר על הכוח הצבאי שהוא היה צריך להשתמש בו. ופה למטה הוא קיבל עוד 3 נקודות. עכשיו, עם לבן קורה משהו מעניין. היו כאן שתי אבנים שחורות, אבל החליטו בשבילנו שהם של לבן. למה? כי לבן יכול להניח כאן אבן ולרקוד אותם, נכון? לבן מניח כאן, לשתי אבנים אין כבר לאן לנו. אבל מה יקרה עם תור שחור? אז שחור יניח כאן אבן, ואז לבן יניח עוד אבן מימין, ויתפוס את שלושת האבנים. זאת אומרת, גם את E6, גם את E5 וגם את F5, על ידי אבן ב-G5. ולכן מראש אפשר להניח ששתי האבנים האלה ילחדו על ידי לבן. אותו דבר קורה כאן, זו אותה סיטואציה שדיברנו עליה קודם, קבוצה שלמה, שעם אבן אחת כאן, אין לה לאן לנוע ולכן נלחדת. מה יקרה
אם הקבוצה עצמה תשים כאן אבן, אם האבן השחורה, שחור ישים כאן אבן, זה בעצם תהיה התאבדות. אוקיי? זה מה ששחור משמיד לעצמו את החיילים, ולכן זה לא מהלך חוקי, אסור להתאבד בו. יש מצב אחד שבו כן מותר לאכול, שבו כן מותר לעשות מהלך שהוא באופן כללי התאבדות. מה המצב הזה? אם כשאני עושה את הלחידה, אני למעשה, האם נספססה שקופית? כשאני עושה את הלחידה, אני למעשה קודם כל אוכל אותך, ורק אז נאכל. מה זה אומר? אני אסביר. אני אראה את זה בשיתוף של מסך אחר, כי חשוב לי כן להראות את זה. שנייה אחת בבקשה. אז אני אסביר מה זה אומר. הכלל בעצם אומר, באופן כללי אמרנו, אי אפשר להניח אבן במקום שבו כבר יש אבן. אבל החריג לכלל הזה בעצם אומר, שאם יש לי אפשרות ללחוד קבוצה, אני קודם כל בודק את האפשרות שלי ללחוד, ורק אז להילחד. אני אראה את זה על לוח. אתם יודעים מה, אני אראה לכם, כי אפילו התהליך הזה הוא חמוד, ואין סיבה שלא תראו אותו. איפה אתה? הנה אתה. אז כאן אפשר לראות המון משחקים שמשחקים ברגע זה באינטרנט. כל אחד מניח בתורו אבן, לבן, שחור. אבל אתם פה בשביל לראות משהו מסוים. והדבר הזה יהיה... איך נעשה את זה? לוח דוגמה. הנה אתה. שמנו דוגמה. עכשיו יש לנו לוח משלנו, אנחנו יכולים לשחק איתו איך שאנחנו רוצים. אז כל אחד מניח אבן בתורו, כמו שאמרנו, בהצטלבות, ואז שמנו מצב כזה. יפה. עכשיו, האם שחור יכול להניח כאן? באופן כללי, אם שחור היה מניח כאן אבן, הוא היה אמור להילחד, כי שתי האבנים שלו, גם T19 וגם S19, נלחדות במהלך הזה, כי הן מוקפות גם מלמטה וגם מהצד. אבל, בגלל שיש כאן שתי אבנים של לבן שבאיום, בשורה 18, מיד מתחת לזה, שגם הן יכולות להילחד, אז שחור, כמו שאתם תראו, קודם כל לוחד, ורק אז נלחד, ולכן זה מהלך חוקי. ובחזרה למצגת החביבה והכמעט מוכנה מסתבר. זה בסדר, תמיד יש עוד שקף להוסיף, אבל אם חשת את זה יפה, זה בעצם לא כמות זה לא כמות המהלכים האפשריים, אלא זה כמות האפשרויות שיכולות להיות על הלוח. נכון. שהם מספחים את המשחק. נכון, בדיוק ככה. אז מה בכל זאת מונע מהיריב לשחק בשטח שלי? זאת אומרת, אם יש לי לוח, וחילקתי אותו, ויצרתי גבולות וכו', אז זה לא עוזר לי, תמיד היריב יכול לנסות להחדיר חיילים פנימה. אז יש לנו דבר קצת מורכב, באמת אני לא הולך להעמיק בו, כשתהפכו לשחקנים, תלמדו את זה, זה נקרא עיניים, עיניים זה בעצם אומר, יש כאן שתי נקודות שמהוות מהלך לא חוקי. כלומר, אם כאן אסור ללבן להניח אבן, וכאן אסור להניח אבן, וכיוון שכל פעם מניחים רק אבן אחת, לעולם הקבוצה הזו לא תוכל להילחד עוד, וגם לא כל מה שקשור אליה, שנוגע בה. אותו דבר פה, נקודה ועוד אחת. נקודה ועוד אחת. העיקר הוא שהנקודות האלה יהיו נפרדות. מה קורה אם הן לא נפרדות? אפשר להפוך אותן בעצם, לבן יכול לכפות את זה, להיות מין נקודה אחת גדולה, ואז נקודה אחת גדולה היא כן ברת התאבדות. אמרתי, לא מעריך על זה, בגלל שזה לא העיקר שלנו להיום. רשמית כל מי שלמד הופך לשחקן גו, לכן אתם שחקני גו, כל מי ששמע, כל מי שהאזין, אולי יותר טובים, אולי פחות טובים, אני מבטיח לכם שאיפשהו בעולם יש יותר מ10 שחקנים יותר גרועים מכם, רובם כנראה בוטים, אבל זה בסדר, כי בוטים הם נתח עצום מהשחקנים שיש לנו היום, אנחנו נדבר על זה. אז גם לידע כללי, הדירוג מתחיל פה ב-25Q, פגשתי כמה שחקנים שהם 30Q, אבל בסדר,
עולה כל הדרך עד ל-1Q, ואז בעצם נהיים דן 1, זה עולה עד לדן 7, 8, 9, ואז נהיים פרו-דן, כלומר מקצוענים, אנשים שהמקצוע שלהם הוא לשחק גו. לשחק גו, לזכור משחקי גו, ללוות תחרויות, ליצור חידות וכן הלאה וכן הלאה. בואו נכיר את הלוח שלנו, הלוח הקלאסי. זה משחק אולימפי כבר? או שעוד לא? חד משמעית. לא, סליחה, אולימפי מבחינת אולימפיאדה לא. הוא משוחק בתחרויות גם ארציות וגם בינלאומיות, אבל הוא לא חלק מהאולימפיאדה במובן הזה. אבל גם שחמט לא. זה תמיד מקור ההשוואה הקלאסי. אז קצת על הלוח הקלאסי שלנו, הוא בדרך כלל יהיה של 19 שורות על 19 שורות, למרות שקיימים עוד שיטות, יש גם 9 על 9, 13 על 13, זה משנה כל פעם כמובן קצת המשחק, אבל זה ממש הקלאסי של הקלאסי. את הלוח הזה בעצם, אנחנו נראה בו נקודות, רואים את הנקודות הקטנות האלה? שהן מעט בולטות יותר? אחד כן, ממש רואים. במרכז הלוח, וכך בכל מקום כזה. אין להם משמעות מיוחדת למעשה, הם עוזרים לנו בעיקר להתמצא בלוח הזה, כי עם כמה שהוא נראה קטן וחמוד, כשצריך לזכור בדיוק איפה הנחת את האבן שלך, ומה היה התוכנית שלך, ובין מה למה, אז זה מאוד מאוד עוזר שיש מין קורדינציות כאלה שאומרות לי, אוקיי, שלוש מתחת לאבן הזאת, ואז שתיים ימינה, שלוש שמאלה, ואז אני מבין לאן אני מכוון, ואיפה אני נמצא בתוך הלוח, ואני לא נאבד בתוך פשוט מין משבצות על משבצות על משבצות. ועכשיו אנחנו מגיעים בעצם לכלל הראשון שלנו, ואנחנו צריכים להיכנס מכאן לשילוב של המהלך הזה של מה הקשר בין המשחק הזה שאתם רואים עכשיו משחק אמיתי רץ לבין מה שבאתי לדבר עליו, לבין עסקים, לבין יזמות. בואו נבין. אז משחק יתחיל לרוב מפינות הלוח, פינות, יעבור לצדדים, בין אם מלמעלה, מלמטה, מימין או משמאל, ורק אז בדרך כלל התחילו לשחק על המרכז. מה הסיבה לזה? מה ההיגיון לזה? ההיגיון אומר כך, הקצוות שיש לנו, בעצם כל הקצוות של הלוח, הם סוג של גבול טבעי, אוקיי? בגלל שהוא גבול טבעי, הוא יכול לשחק לטובת שנינו, גם לטובת שחור וגם לטובת לבן. אז הראשון להסתער עליו, יקצור ממנו יותר משאבים, זאת המשחק עכשיו בריפית, ואפשר ממש לראות איך כל אחד מתחיל מנסות לגשת לאחת הפינות, ומתקדם לאט לאט אל הצדדים וכן הלאה. אז מה המסר מזה? מה הלקח מזה? כי כבר כאן אנחנו מנסים להתחיל להפיק לקחים. הרעיון פשוט אומר דבר כזה, איפה שיש משאבים שהם ניטרליים במרכאות, אבל מוגבלים, כלומר, זה משהו שיכול לעבוד לטובתי, ויכול לעבוד לרעתי, אבל הוא לא בלתי מוגבל, באיזשהו שלב הוא ייגמר, הוא צריך להיות אחד המקומות הראשונים ללכת אליהם, בתנאי, כמובן, תנאי, שלא קורים שתי דברים, וזה כלל לגו, כלל גם לחיים. אין לי משהו גדול יותר, ואין לי משהו דחוף יותר. אני אסביר. אם זה מקור שיכול לעבוד לשתי הצדדים, אבל נגיד הוא מקור ששווה 100, אוקיי? צורך העניין נקודות, שקל, דולר, איך שלא תרצו. צורך העניין שווה 100 נקודות. ויש לי משהו אחר ששווה 120 נקודות. אז נכון, זה לא מקור משותף, אבל הוא גדול יותר, אז אני אעדיף אותו קודם. אפשרות שנייה, משהו דחוף. יש לי משהו ששווה 100, לעומתו יש לי משהו ששווה 20, אבל הדבר ששווה 100, ייקח לי 2-3 מהלכים להשיג אותו או לאבד אותו, כמובן, תלוי מי שם שם. אבל הדבר הזה שדחוף במהלך הבא, ילך לפח. צורך העניין זה כמו שח, אי אפשר להתעלם משח, נכון? אי אפשר להתעלם מאיום לחידה. וככל שאנחנו מתוחכמים יותר, זה גם אי אפשר להתעלם ממשהו שיוביל לשח, סלש איום לחידה. אני עושה פה את ההקבלה הזאת רק בשביל להיות מפוקסים. אז זה ככה, בתור התחלה, בתור בסיס, אני מקווה שעד כאן אתם אוהבים את זה, כי יש עוד הרבה דברים קצת יותר נישתיים, קצת פחות נישתיים, אנחנו נעבור על הדברים שאני מצאתי אותם כיותר מעניינים, אבל זה ככה כלל גדול, שפשוט תמיד נמצא, תמיד מלווה, ומכאן והלאה מה שאני הולך להגיד יהיה מבוסס בעצם על חוכמות שבעצם
הגיעו מהמזרח, אבל רוכזו לנו, הגיעו אלינו באמצעות שני סופרים מכובדים, שאני לא רוצה שלא להזכיר אותם, אז אני אגיד את שמותיהם. צערי, בגלל התארי שפה, זה לא משהו שאני מצליח לזכור בעניין של... האמת היא, רציתי גם להגיד שזה מאוד הזכיר לי גם אסטרטגיה שיווקית. גם שם מדברים בפעם הראשונה שיוצאים עם איזשהו מוצר, אז לא פולשים ישר לאמצע, אלא בוחרים אזור גיאוגרפי מסוים, סוג לקוח מסוים, ונכנסים ככה בקטנה. אז את ממש מגיעה לנקודה הבאה שאומרת את זה אפילו בצורה עוד יותר מפורשת, לגבי בניית בית. אני כבר אגיד את זה, אז רק שמותיהם זה ג'ניס קים וג'ון סו היום. ג'ניס קים היא בעצם אמריקאית במקום, שהלכה ולמדה שם, נעשתה למקצוענית בקוריאה למיטב זיכרוני, וג'ון סו היום זה בעצם המורה שלה, ומי ששיתף את הפעולה בהוצאה של הספר הזה, שנקרא Learn to Play Go, שמאוד קלאסי, ללמוד לשחק גו. אז אם ככה אני חוזר, אל המצגת החמודה שלנו, ואנחנו נכנסים פנימה אל הטיפים עצמם. אז ההצעה הראשונה שלנו, הנה היא, והפעלה כשקופית תהיה כך, יופי. אבל אתם לא רואים את זה כשקופית? זה למדנו כבר מעל זה. יופי. הדבר הראשון מדבר על חששות. אל תחשוש, או תחששי, כשאתה משחק מול שחקן חזק יותר. הפחד הוא חברו הטוב ביותר של הלבן. בגלל ששחור תמיד ראשון, זה נותן לו סוג של יתרון מסוים, ולכן השחקן החלש בדרך כלל ישחק בשחור, והשחקן החזק יותר ישחק בלבן. יש עוד שיטות לקביעת מי יהיה ראשון, אבל זה הצורה הרגילה. ולכן, הרעיון אומר, אני נמצא בפוזיציה מסוימת, הזכרתי את זה גם בהקדמה לפני, אני נמצא בפוזיציה מסוימת, ואני רואה מולי מישהו שנחשב לחזק יותר, אני ישר יכול להתחיל להגיד לעצמי, אוקיי, לא משנה מה אני אעשה, הוא יהיה יותר מתוחכם ממני, הוא יצליח יותר, הוא יודע דברים שאני לא יודע. לשחק מול הלוח, לראות מה המצב הדברים, מה מוצע כאן, מה באמת עומד פה, להכיר גם בזה שכן, זה שהוא שחקן חזק אומר שאולי הוא מכיר משהו מסוים כזה או אחר, אבל בסוף אני משחק את המהלך הטוב ביותר שלי. עכשיו אני מצטער, אבל בכוונה אמרתי את זה בצורה שממש משתמעת גם לגבי משחק וגם לגבי שלא במשחק, אבל אני חושב שבנקודה הזאת פחות יש צורך את הפירוט שלה להמחיש את זה, כי אני חושב שזו נקודה מאוד מאוד ברורה וגם אפילו מוכרת באיזושהי רמה. אבל אנחנו מתקדמים הלאה. בגו, כמו בכל אמנות לחימה, זה כציטוט אני מביא את זה, כי בעצם רואים גו בתור דבר שהוא קודם כל אומנות, ודבר שני לחימה, ולכן זה אומנות לחימה. מצבך הנפשי הוא אחד הגורמים הכי חשובים להכרעת המשחק, בהתאם, משתדל להירגע ולשמור על קור הרוח. כלומר, לא רק להיות להוט, הרבה פעמים אנחנו אומרים, וואו, אני אוהב את זה, אני מתלהב מזה, אני חושב שאני עושה טוב, ולכן אנחנו עובדים בלי לחשוב. לשמור על קור רוח, לשמור על רוגע, גם כשהדברים לרעתי, גם כשהדברים לטובתי, לא פחות חשוב. אנשים מרגישים שהם ביתרון, והם מפסיקים לראות לאן הם הולכים, מה הם עושים, לאן זה לוקח אותם. קור הרוח הוא המצפן שלנו, הוא מה שעוזר לנו לחזור ולהגיד, רגע, מה המטרות שלי, מה אני עושה, איך אני רוצה להגיע לאן שאני רוצה להגיע, ומכאן נגזר גם צורת המשחק שלנו. זה קצת משהו יותר... זה כל כך נכון גם לגבי החברות, שכשחברות גודלות, ובדיוק למדנו את זה עכשיו באסטרטגיה, שברגע שהחברות הולכות להיות גדולות, וככה מרגישות את עצמן בטוח בשוק, אז הן מרגישות נינוחות כאלה, ואז כשמגיעה הסכנה, הן לא ממש רואות את זה, והרבה חברות נפלו גם ככה. זה גם נכון מאוד. תודה. באמת הנקודה הבאה היא קצת יותר מכוונת חזק לגו, אבל זה משהו שכדאי להכיר ולדעת, אני חושב שהוא כן יכול לפגוש אותם גם מעבר לזה, שאומר משחק חמדני, זאת אומרת לשחק בצורה חמדנית, לרוב יוביל גם לכישלון, לרוב יהיה גם משחק כושל.
הסיבה לזה היא שגו מתוכנן בצורה שבה כל אחד מהשחקנים במשחק אידיאלי אמור לקבל 50% מהמשחק. אין איזה מהלך גאוני שבו מקבלים 80%, 90% מהלוח. לא. כשאתה נותן משהו, אתה גם מקבל משהו, ולהפך. ולכן, לדעת לחזור למקום הזה של האיזון בצורה נכונה, זו שאיפה. לא לקבל כמה שיותר נקודות, ולכן אני מצטער שאמרתי קודם לקבל כמה שיותר נקודות. המטרה אמורה להיות לקבל קצת יותר מהיריב, או יותר נכון, לקבל יותר מהיריב. אם תצליח לעשות זה על ידי הגעה לקצת יותר או הרבה יותר, זה בעיה שלך, מה שנקרא. אבל אם אתה תשחק מול מישהו יחסית שקול לך, ותהיה חמדן, תעשה מה שמכונה overplay, כלומר, כשאתה אמור לקבל X, אתה מנסה לקבל X וחצי, או 2X, באותו מהלך, זה יהיה המקור שלך למפלה. מה הסיבה לזה? יש לזה כמה אפשרויות. אפשרות ראשונה יהיה באמת שפשוט לא הסתכלת מספיק טוב על המצב של הדברים. חשבת שאתה יכול באמת לנהל את כל הדבר הזה, או להגיע לכל הדבר הזה, ומסתבר שלא. היו לך עלויות שלא חשבת עליהן, היו לך עוד מידעים חסרים, איפה שתכננת לפעול, זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, צברת את כל הכוח הזה, לכאורה, קיבלת אותו לכאורה, אבל עכשיו איך אתה מחזיק אותו? זאת אומרת, יצרת לך מין תשתית כזו שאומרת, הנה אני בצד הימני של הלוח, ובשמאלי של הלוח, ולמעלה, ולמטה, אבל כשמישהו מנסה להיכנס לך פנימה, אתה כל כך עסוק בלתחזק את כל המקומות האלה במקביל, שאתה לא מצליח לשמר את מה שכבר בנית לכאורה. ולכן, לדעת את המקום שלך, לטוב ולרע. זאת אומרת, מצד אחד, לפעמים אתה יכול לדרוש יותר ממה שאתה חושב, אבל מצד שני, יש יותר מדי נקודות שבהם אנשים חושבים שהם יכולים לעשות הכל מהכל, והם יכולים, אבל מתי ואיך, לצד סבלנות וגיוס משאבים. כלומר, יש הרבה תורות שבהם אני כאילו לא מקבל כלום, אין לי נקודות, אין לי זה, אבל מה אני בונה לעצמי? אני בונה לעצמי אג'י. אג'י זו מילה יפנית, משמעותה, גם טעם, אבל גם מהות, ריח כזה. כלומר, אני עושה פעולות שהן לא יוצרות לי בשלב הנוכחי כלום, שום דבר ממשי וכן הלאה, אבל מתישהו יבוא הקרב שבהן האבנים האלה הולכות להיות לי לאיזה רב. וכשזה יבוא, אז זה יהיה שווה יותר מכל אבן אחרת שיכולתי להניח לערך מיידי. אז באמת זה היה מקום שקצת היה קשה יותר לחבר בין הדברים האלה, אבל אני כן חושב שהוא כן חשוב לשתיהם. פשוט החיבור המיידי הוא קצת יותר וייג, כן? קצת יותר נעלם שם. וואו. קודם. אני באמת, אני נפעמת מהדברים שאתה אומר, כי יש לנו משחק גו בבית הזה כבר כמה שנים שעוד לא פתחנו, כי לא מצאנו סיבה מספיק טובה. נראה לי אחרי הסשן הזה אני הולכת לפתוח את זה ולשחק. מה לא פתחתם? חייבים? נו, לא הייתה סיבה. עכשיו, אתה מבין למה חיכיתי למפגש שלך? יופי. שתן לי השראה וסיבה מספיק טובה לעשות את זה. תמשיך, תמשיך ככה. עד משמעית הגיע הזמן. כמה שמי לגיע הזמן. אני חושב אבל שבשלב הזה, כן, לא, אז אני אעשה אז את זה, ואז אני אעצור רגע לשאלות עד פה, דברים שאולי היו חסרים וכו', ואז ככל שיש, ואז אני אמשיך לחלק השני, כי זה בא משתי מקומות קצת שונים של, של עצות. אם האחד זה מדבר על עקרונות, השני מדבר מאוד מאוד מהותי, מאוד מאוד, פחות עקרונות ויותר יישום ספציפי. אבל הנה עקרון נוסף, שבעצם מדבר על חשיבה מבוקרת. זאת אומרת, יש לנו נטייה לדלג על דברים, להגיד, אוקיי, את זה אני יודע, את זה אני מכיר, זה שטיק מה שנקרא, זה תבנית, עורכי דין נורא אוהבים לעבוד עם תבניות, אני משוכנע שהם לא היחידים, ולכן מה שקורה כשיוצרים תבנית, זה שיוצרים במודע, במתכוון, החלטות שקיבלתי אותם על משהו אחר ואני מיישם אותם כאן. כלומר, אני מקבל את זה ואני אומר, אוקיי, היריב שלי יניח מהלך מסוג כזה וכזה, ואני יודע מה שמים למהלך הזה, עושים כך וכך. מה שבגלל שהמשחק כל כך גדול, בגלל שהוא מתפרס כל כך הרבה מקומות, בכל כך הרבה חזיתות, אנחנו לפעמים overlooking על דברים מסוימים, אנחנו
מדלגים על הצורך באמת לחשוב על המהלך, כי אנחנו חושבים שזה חוסך לנו זמן. המציאות היא שבהרבה פעמים התעלמות או רשלנות כזו קטנה יחסית, של משהו שיכול לקחת לנו עוד 2 דקות, עוד 3 דקות, עולה לנו ביוקר כשהוא נעשה לא נכון, ולפעמים, חשפתי לזה גם בעצמי בתור עורך דין, עבודה שצריך אחרי זה לתקן את זה במשך ימים ושבועות, אם בכלל מצליחים. בפרט בעולמות של הוצאה לפועל, אבל ממש ממש לא דווקא. כן, אבל שזה בעצם זה תהליך מול מישהו אחר, ולא רק תהליך פנימי, אז זה כבר הופך את כל דבר כזה ליותר מורכב. ולכן אז תמיד... אז אתה אומר, לא מעגלים פינות. במשחק הזה לא מעגלים פינות. חד משמעית. תופסים פינות, אבל לא מעגלים אותן. והסיבה היא באמת, לכן אני כאילו חסיד מאוד מאוד גדול של הגעה. אני אולי אפילו יותר מדי גדול, כי באמת אני חושב שאני קצת הלכתי לקצה השני, באיזון הזה, בהרבה נקודות, שבעצם אני עושה יותר הגעה אפילו ממה שהיה רצוי ביחס לזמן המשימה וכן הלאה, אבל בסך הכל אני כן משתדל כמובן לאזן את זה, ואני מאמין שזה ערך מאוד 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 גדול, כי ראיתי לאן זה מוביל. ראיתי לאיזה נקודות זה יכול להביא אנשים, ולכן באמת לא לסכל גם משהו שעשיתם כבר 200 פעם ו-1000 פעם, ויהיו בעיניך כחדשים בכל יום. מה זה? למה זה? אוקיי, ומה החלק הזה אומר, ומה המשמעות של זה, ורק אז לצאת לביצוע. כן, אז זה באמת האחרון, אי-רציונליות, ואחריו אני אפסיק, באמת, שהוא אומר, ניהול משאבים רציונלי. מה זה אומר? יצאתי לקרב, אני מדבר רגע על גו, נחזור לחיים. אני יצאתי לקרב, ופתאום אני מסתכל על המצב בלוח, ואני אומר, אוקיי, זה מאוד מאוד קרוב בינינו, הקרב הזה, אני חושב שהוא מנצח בו. לא, בעצם אני לא חושב, הוא מנצח בו. מה אני עושה? אני אגיד לכם מה לא נוח לעשות. מה שלא נוח לעשות זה להגיד, אוקיי, אז הוא מנצח את הקרב הזה, אני אעזוב את זה ואני אמשיך הלאה למקום אחר. רוב השחקנים המתחילים, ושחקנים מתחילים שוב, אז זה וגו, אנחנו יכולים לשחק את המשחק האמיתי שלנו 20-30 שנה ולהיות מתחילים בצורת החשיבה שלנו, ולהגיד, אוקיי, יש פה קרב, השקעתי מאמצים, אני יודע שאני מאוד קרוב אליו ואני כמעט יכול להשיג אותו, אז בוא נעשה את זה, בוא נשרוף עוד כסף ועוד זמן ועוד מאמץ ולא נקדם פרויקטים אחרים, והנה נראה שאנחנו הגענו ממש קרוב אליו, מה עשינו בזה. אם יש לי את הכלים לרתום עוד משאבים, להשקיע עוד זמן ובזה לגבור עליו, אחלה, מעולה, לכו על זה. אבל אם לא, אז זה להילחם על הכבוד שלכם במקום על הערך האמיתי שלכם, וזה מה שמכונה כבוד לטווח קצר, כי... זה יספק אתכם רק לזמן הזה עד שיוכח לכל ספק שאתם לא מצליחים להגיע לאן שחשבנו שאתם רוצים. אז למה זה טוב? כן? רק לקוף הקטן הזה שבאנו שאומר לנו, תעשה, תעשה, תעשה. זה מדהים, כי אנחנו, ככל שאנחנו משקיעים במשהו, אז ככה קשה לנו לוותר על זה. ואצל אייל מעוז אנחנו אפילו למדנו שחשוב ללמוד לקבור מוצרים שלא משתמשים בהם. נכון. יש איזושהי בעיה להיפרד, אולי גם בפסיכולוגיה, טוב, אולי אני אצטרך מתישהו. אז אני חייב להודות, שגם אני למדתי אצלו, וכנראה שגם את זה בין היותר למדתי אצלו, ואין ספק שכשאני מדבר, זה כולל בתוך זה גם הרבה דברים שראיתי ולמדתי, ואפילו גם שמעתי לפעמים כמשפטים שלמים מאנשים אחרים, ואני לא בהכרח זוכר בדיוק מה, מתי ואיך, וגם דברים שלמדתי כמה פעמים, כי לא השכלתי באמת ללמוד בפעם הראשונה ששמעתי את הדברים, יש פער בין לשמוע משהו לבין ללמוד אותו, אבל חד משמעית זה בדיוק זה, זה בדיוק הנקודה, כשיש משהו שאנחנו יוצאים איתו לדרך, זה בסדר גמור וטוב שיצאנו איתו לדרך, אבל צריך לבחון אותו במבחן אמיתי של האם טוב שהוא התחיל או לא טוב שהוא התחיל, או האם טוב להמשיך איתו או לא נכון להמשיך איתו. וזו הנקודה המרכזית בחלק הזה. אז באמת בשלב הזה, אני צודק? אז מה איתכם? איפה אתם עומדים?
מי שכאן איתי, האם יש איזה שהם שאלות עד פה? אנחנו איתך, אנחנו מרותקים. יש לנו את פאטי המקסימה, שהיא דווקא באה מתחום של משאבי אנוש. פאטי, זה פוגש אותך איפשהו, הדברים האלה? כן, אני חושבת, ואני כאילו לא בקרב, כאילו אולי בגלל שאני כאילו מחפשת עבודה ואני לא איזה עצמאית עדיין, וגם אני הולכת להיות שכירה, ואני יודעת שכאילו מקומות עבודה הם כאילו בתחרות. שהם בתחרות עלייך, זה מה שאת אומרת? כן, אני מקווה. אני לא אומר שזה לא נכון, אבל איך שאני רואה את זה, רוב האנשים, ושוב, אני באמת לא יודע מה המצב הספציפי, אבל אני חושב שרוב האנשים נמצאים לפחות כמה וכמה סיטואציות בחיים שלהם, כן באי אלו קרבות. זאת אומרת, את קרבות, זה ניהול, אני בעצם רואה את זה בתור אסטרטגיית קרב, כדרך לנהל החלטות. ואז ניהול ההחלטות שלך, הוא מגיע גם בחיים האישיים, גם לאן את בכלל מגישה מעומדות ולאן לא. אם אנחנו מדברים אפילו רק על הנקודה האחרונה של ניהול משאבים רציונלי, אני בטוח שאת הפעלת עם עצמך, נגיד מתוך 40-50 מקומות, שבסוף הם רבים עלייך, אבל הם צריכים לדעת על קיומך, אז הפנית את הזרקור ל10 מתוכם, 20 מתוכם, השקעת בללמוד אותם, ראית עם מי מהם להשקיע לקראת רעיונות מתקדמים יותר ככל שיש דבר כזה. זאת אומרת, אלו, ובכוונה אני לוקח דווקא את הנקודה הקטנה הזאת, כדי לראות איך היא כן בסוף, אני חושב, שנוגעת ומתחברת לזה. אני מקווה שאני הבנתי את זה נכון, יכול להיות שאני לא רואה את הסיטואציה בכלל כמו שהיא. אני טוב, מכיר נכון. גם בזה שאני ממש לא יודע מה קורה. בדיוק זה נכון, דעתי. אז אני כן חושב שיש כאן איזושהי רלוונטיות של הנקודה הזו שאומרת, קודם כל ללמוד את עצמי. זאת אומרת, הרבה ממה שאנחנו עושים כאן זה לדעת להעריך נכון מה יש בי, כולל מה השאיפות שאני יכול להרשות לעצמי, מה השאיפות שאני צריך לדרוש מעצמי, וגם איך להגשים אותם ומה הכלים שלי להגיע אליהם. אני מצטער שזה ככה מאוד מאוד כללי, כי אני פשוט מנסה לעשות מין חיבור רחב לתוך משהו ספציפי, ולכן אני ככה מדבר בצורה סופר כללית, ומתוך הנקודה הזאת אני מקווה שבנקודות שאני אזכיר לה, כן תראי רלוונטי. אפשר להסתכל על זה לדעתי משני הכיוונים, וגם אם מי קובע בעצם את המהלך הבא, האם זה אני או הסביבה? מי מנחה אותי? אז לנו גם יש זכות בחירה איפה להתחיל או איפה להמשיך את המשחק. גם כשנגיד מחליפים, רוצים להחליף קריירה, לחפש הזדמנות חדשה. אז יש כמה אפשרויות, אפשר ללכת ולחפש בדיוק אותו תפקיד באותו תחום, אפשר אותו תפקיד בתחום אחר, אפשר גם תפקיד אחר בתחום אחר. אז גם סוג של אסטרטגיה, איפה אני רוצה למקם את עצמי במשק. אבל אי אפשר לצאת לקרב, כמו שאומרים, בלי תחמושת. אז איפה אני אבחר להיות? אם אני רוצה להתאבד או שלא אכפת לי, אז אני אקפוץ למים, מה שנקרא, לתחום שלא הייתי בו. ואם אם יש לי מגבלות מסוימות, אני רוצה לשמור על הפוזיציה שלי, שהיא לא תזעזע לי את החיים, אז אני אלך לפינה ככה שהיא די מוגנת. אז בהקשר הזה שמה שאמרתי, יש באמת מונח בגו שמכונה, בבית כאילו התקוראת לזה יוזמה. זאת אומרת, בכל מהלך שאני עושה, יש לי שתי אפשרויות. תמיד אני אמנם תור שחור, תור לבן, אבל יש מהלכים מסוימים, שמה שנקרא ביפנית סנטה, שבהם בעצם אני עושה מהלך שמאלץ אותך להגיב בצורה מסוימת, ואז שוב אני בוחר איך לפעול. ואז את נאלץ לפעול בצורה מסוימת, ואני שוב בוחר איך לפעול. לעומת גוטה, שבו אני בעצם עושה מהלך מסוים, הוא נותן לי אולי יותר בדרך כלל, אבל אז את לא חייבת להגיב, את יכולה חופשיה לפעול איך שאת רוצה וכו', וגם לזה יש חד משמעית ערך משל עצמו,
סתם בשביל לסבר את האוזן באחוזים, זה נחשב ל... כאילו, במשחק גול לפחות, זה נחשב ל-5 נקודות מתוך 365, תעשו את החשבון כי אני, אין לי כוח כרגע לפתוח מחשבון. אבל לחלק די קטן, יחסית הייתם חושבים, אבל בסוף זה, זה די רחב, אחרי משהו כמו 20 מהלכים, זה דברים היותר גדולים שהייתם רואים. מעולה, אז בנימה זו נמשיך. אז באמת כאן אנחנו נכנסים לנקודות מסוימות, זה אמרה קוריאנית שהובאה שם, שאומרת, אפילו קופלים, קופים נופלים מדי פעם מהעצים. כלומר, אנחנו יכולים להיות הכי טובים ממה שאנחנו עושים, ואנחנו יכולים גם להיכשל בזה מדי פעם, למרות שאנחנו המומחים הכי גדולים לעניין. זה שאנחנו קופים לא אומר שאנחנו יכולים לנפול מהעצים, זה שאנחנו עורכי דין לא אומרים שלא אומר שאנחנו לא יכולים לעשות תאוריות משפטיות, זה שאנחנו אנשי HR לא אומר שאנחנו לא יכולים לא לראות היטב איפה האנשים שאנחנו מנהלים עובדים, זאת אומרת, לא לראות איפה הם, לא במובן הפיזי, במובן לראות אותם, כן? להבין ולראות את הצד השני, באמת, זה שאנחנו מומחים לתחום מסוים, לא אומר שכל הזמן נהיה מושלמים בו, וזה בסדר. מה לא בסדר? לקחת את הטעות ולהגיד, אוקיי, טעיתי, ומכאן ועלה אני טועה, בעצם זה מה שהפכתי להיות, אדם שטועה, וזה לא ככה. ויש לנו הרבה פעמים אנחנו נוטים בעיקר בקרוב מאוד לנקודת הטעות שלנו, וכמובן כשהטעות היא גדולה וקריטית, או שההשלכות הן גדולות וקריטיות, לבוא ולהגיד, או, אז זה מה שאני. אני איש שהיה פעם בגדולה, והיום להירגע, הכל בסדר, טעינו, ממשיכים הלאה. מה עושים אבל עם הטעות הזאת? לומדים אותה, חוקרים אותה. למה הגיעה הטעות הזאת? מאיפה היא באה? איך היא לא חוזרת על עצמה, ולשחרר, ולהמשיך הלאה. אני אחרי שאני מפסיד משחקים, בעיקר משחקים שבהם אני מפסיד בצורה לא כיפית בכלל, אני אישית מה שאני אוהב לעשות, שעוזר לשחרר הלאה, זה לשחק גרוע. להגיד לעצמי, אוקיי, הנה משחק שאני הולך להפסיד, אני מתחיל משחק, אני לא מנסה להפסיד בו, אבל אני אומר לעצמי, לא אכפת לי מה יקרה כאן, וכל אבן שאני מניח, המטרה הראשונית שלי בה, להגיד, לא אכפת לי מה יקרה כאן. עכשיו, לכל אחד מאיתנו אני חושב שיש את האזור שבו מותר לו לטעות, שבו זה משחק חופשי. זאת אומרת, זה יכול להיות שיחה עם חבר מאוד קרוב, להגיד, לא משנה מה אני אגיד לו, לא משנה איך אני אתנהג, בסוף הוא חבר כל כך קרוב, שאנחנו נהיה בסדר. כמובן, להתנהג ברמת הסבירות האנושית, אבל כל עוד אני מקום חופשי, מקום בטוח, זה יכול להיות אז גם מקום פיזי, זה יכול להיות גם משימה מסוימת. זה יכול להיות שירבות או ציור של משהו אבסטרקטי לחלוטין, בלי משמעות, בלי ערך, בלי שמישהו אחרי זה יראה אותו באינסטגרם שלי ויגיד, או, זה ציור ששווה ככה וככה. פשוט כלום מתכלום, והערך של זה יבוא מהמקום שאומר, או, אז אני יכול להיות מישהו שעושה דברים מעולים, וגם דברים גרועים, וזה לא סותר אחד את השני. ואז כשמגיע משהו שהוא לא מוצלח בעיניי, אני זוכר לדברים שהם כן. זה כל כך בעייתי, כן, כי אנחנו, לא יודעת, אני לפחות קיבלתי חינוך שחייבת להצליח, מה זה, אין פה בחירה. חינוך עם מבטא, אני שומע. כן, אין בחירה. את חייבת לקבל 100, כל מה שפחות מ-100 זה לא טוב. ומאוד קשה אחר כך לשנות את עצמך. אני מחנכת את הילדים שלי אחרת כמובן, אבל יש הרבה תרבויות, בעיקר תרבות מערבית, מאוד תחרותית. אז זה משהו שהוא בעייתי להיכשל. אז אני רוצה להגיד לך שהיום התרבות המערבית גורסת וטוענת, שוב, לא כל חברה, ואני לא אומר את זה בדיוק, אבל היא אומרת שזה דווקא ההפך, זה חשוב שזה יהיה קיים, ואני אסביר. התרבות המערבית אומרת שבטווח הארוך, להצליח לעשות טעויות לטווח קצר, זה קריטי ולקבל אותם. ולכן נותנים, תראי במקומות מסוימים שבעצם נותנים לילדים שמכונה תחביבים, ואז, שוב, אז זה מאוד תלוי איפה את נמצאת. יש מקומות שבהם התחביבים זה גם שם, להצליח, לעשות, הישגים, מדליות, אבל יש מקומות שאומרים לא, זה תחביב שזה המטרה של להיות המקום לזרוק דברים, לזרוק טטושים, להעיף את כל השטויות,
להגיד, אוקיי, פה מתבלגנים. אחר כך את חוזרת הביתה, עושה את כל השיעורים שלך כמו שצריך וכולי, ופה ושם וזה, אבל יש גם את המקום הזה, אבל אני מסכים שזה לא חד וחלק ולא יתקבל בקונצנזוס, אבל זה חד משמעית משהו שנלקח בחשבונו. ויש יותר ויותר פתיחות לזה והבנה לזה, כי באמת, כי בן אדם הוא פשוט בסוף לא מכונה. אנחנו נדבר גם על המכונות, בזכות המהפכה של המכונות, שהמכונות עשו בגו, אבל בן אדם הוא לא מכונה, ולכן הטעות היא חלק ממה שהוא עושה, וגם חלק ממה שצריך לקבל מקום והכרה. האם נגיע לשם, האם זה מושלם? לא, אבל אנחנו נשאף. כן, אפשר לנסות. כן. וזה תרגיל טוב. דווקא זה יכול להתאים לילדים המשחק הזה, לא? מאיזה גיל? בוודאי. המקצוענים הצעירים ביותר, היום הם בני 6 או 7, למיטב זיכרוני. זה לא המקובל, זה לא הרגיל. זה נובע מחינוך אסיאתי, ואנשים שחיים את זה, לומדים את זה, מהרגע שהם הצליחו להחזיק אבנים, הרבה לפני שהם הצליחו להתחיל לדבר, אבל חד משמעית מתאים לילדים בלי שום בעיה, כי ראיתם כמה חוקים הם קלים ומהירים, זה 3-4 כללים, ותתחילו לאכול אבנים. אחר כך מתחילים להסביר להם, רגע, לאכול אבנים זה לא מספיק, לא, אל תכניס את זה לפה. לאכול אבנים ככה, של לחידה, זה לא מספיק, צריך גם לתפוס יותר שטח, איך מגיעים לזה, איך סופרים, אבל להניח אבנים ולהגיע ללחידה, להגיד, אה, הנה, תפסתי, אתה מוקף מכל הצדדים, מתחילים מאוד, מגיל מאוד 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 צעיר, אם רוצים. עכשיו, יש פה נקודה גדולה, חשובה, נכונית, על הקנאה, משקל על העיוורון. כלומר, הקנאה היא דבר שמניע אותנו לפעולות לא רציונליות. אנחנו נקראים בין שני דברים. הרצון שיש לי לנצח, שכל הזמן בא ומדבר אליי, וזה קצת מרחיב משהו שהזכרתי לפני כן, אבל בין הרצון שלי כל הזמן לנצח, במשחק הזה אני לוקח, איך אני אעשה שהוא להיות יותר גדול ממנו, יותר חזק ממנו, עם יותר יכולות מהשני, כשאני כל הזמן מסתכל לצד, אל מול הדרך לניצחון. כלומר, האם אלו, מה היו הפעולות שיביאו אותי לנצח? ואני כל הזמן מסתכל בעיניים צרות כאלו שאומרות, ניצחון, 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 אני כבר לא רואה מה באמת נמצא מולי, אוקיי? זה בעצם באיזשהו מקום שוב, הפער בין הטווח הקצר לטווח הארוך, אני רואה את זה. אוקיי? למרות שזה לא בהכרח תמיד יהיה ככה, אבל כל מיני פעולות שאני אומר, הנה הרווחתי, והנה הרווחתי, והנה הרווחתי, והנה הרווחתי, ומכל הרווחים הקטנים שלי, אני משקיע כל כך הרבה מאמצים מסביב. אני לא מוצא דברים, מקום לדברים אחרים. אתם יכולים לראות את זה אצל אנשים שמרוב קריירה לא מוצאים זמן לחופש שלהם, לפנאי שלהם, למשפחה שלהם, או להפך, אוקיי? מרוב אנשים שמנסים היום להגשים את עצמם, הם לא. כלומר, הם אומרים, איך אני אגיע להגשמה? אולי אם אני אעשה ככה, אולי אם אני אעשה ככה, אולי אם אני אעשה ככה, כל הפעולות האלה הביאו אותי בסוף להגשמה, כשהמסלול הרגיל שלהם בא וצועק להם, חבר'ה, הנה משהו שאתם אוהבים, וכיף לכם בו, אתם עושים, אומרים, כן, מה, אבל אני יכול יותר, יכול להיות, אבל יכול להיות שגם אם תעשה את זה קצת יותר, תראה מה באמת אמון בהזדמנויות שיש לך. אז באמת זה קשה, מאוד מאוד קשה, לתפוס את הקונספט הזה, אבל הנקודה הזאת של להימנע מהקנאה, ושוב, אמרתי שזה קנאה, זה כלל, אחד מהכללים שכבר 200, 300, אם לא למעלה מ-1,000 שנה, באים ואומרים לאנשים, אם אתה תמשיך לקנא ביריבים שלך, ובמה הם עושים, ובאיך הם התפתחו, אתה לא תצליח לנצח. פומו שמענו, שמענו. פומו שמענו, גם. איפה אני, איפה היריב שלי, מה יכול להיות יותר, מה נמצא, זה לא חדש, זה תמיד היה. השאלה מה הטווח, מה הקנה מידה, מה האסטרטגיה של לכמה רחוק אני יכול לראות אנשים ולקנה בהם. אז אם פעם יכולתי לקנה עם אנשים בכפר שלי, היום אני יכול לקנה עם כל האנשים בעולם. וזה שאני השחקן גו הכי חזק בישראל, לא אומר שאני שחקן גו הכי חזק באירופה, או הכי חזק בעולם. וכמובן, כמובן, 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 שזה באמת כל כך רחב שזה לכל דבר אחר, אבל תמיד לראות איך אני מביא את עצמי ליותר ממה שהייתי.
זה הנקודת המפתח. וכמובן שאם היותר הזה הוא לא מספיק, אז יותר מה יותר. אבל זה הבנייה. אי אפשר להתחיל לבנות בית מהגג. צריך להתחיל מהיסודות. זה הפעולה. קצת סודות מקצועיים, זה ממש בגו נטו, אבל יכול לבוא גם אלינו. זה נקרא profit better than glory. כלומר, כשיש לי מקום ליצור רווח, אל מול לעשות מהלך שיהמם את הצד השני ויגיד, איך הוא עשה את זה? זה וואו. אני צריך את הרווח. כי זה שהוא אמר וואו, ואולי איכשהו הצלחתי לגנוב איזה משהו שאולי היה מאמין, אבל עשיתי בזה שתי נקודות. אל מול מהלך פשוט ובנאלי שעשיתי בו שלוש נקודות, זה אומר שבתהילה שלי הפסדתי נקודה. זה מה שעשיתי בזה. הפסדתי לעצמי נקודה. אז לא. עכשיו, אני לא אומר שאי אפשר להמחיש וזה, אבל די, אני לא צריך למורח את כל את כל הדברים בכוח. אז גם זה הולך למשחק עצמו, אבל אני חושב שזה דווקא כן מתחבר יותר בקלות, בנעימות וגם מאוד מציאותי. הנהג את המשחק לכיוון אזור החוזקה שלך. יש מונח בגו, שזה דבר נורא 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 מתעתע, כשיש לך הרבה אבנים באזור אחד, יש שתי אפשרויות. אחת נקרא ריכוז יתר, שמרוכזים באזור מסוים. בעצם זה אומר שהשקעתי יותר מדי מאמצים, אבל לא מספיק. האפשרות שנייה נקראת אזור חוזקה. זה המקום שבו יש לי עוצמה, ובזכות זה אני יכול לעשות הרבה מהלכים מסביב, יחסית ריסקים, כי אני יודע שיש לי לאן לחזור, אני יודע שיש לי מין בסיס M כזה, שגם אם אני עושה טעויות ושגיאות בדרך, אז הוא שם בשביל לחזק אותי ולהגן עליי. זאת אומרת, בונה לי מין מגרש משחקים כזה. חברות גדולות מאוד אוהבות היום לדבר במובנים כאלה של מגרש משחקים, שבעצם אומר, פה אני יכול לעשות מה שאני רוצה, לטוב, לרע, ואני לא יכול לטעות, לא יכול לקרות שם משהו רע מדי, כי תמיד יש לי מאיפה לחזור לעצמי, אני לא מסכן לתח גדול מדי של השוק, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כל תלוי באמת לאיזה כיוון לוקחים. ובאמת הנקודה הזאת שאומרת, קודם כל לזהות את אזור החוזקה שלי, ואז להבין שבזכותו אני עושה את המהלכים האלה, המסוכנים, אומר עוד דבר, אם יש לי אזור חוזקה שבו אני לא עושה את המהלכים המסוכנים האלה, זה אומר שזה אזור מבוזבז. יצרתי שם חוזקה לא משומשת, זה אומר שאני בעצם סתם כבד באזור מסוים אפילו. זה אומר שאני משקיע מאמצים, בונה בסיס, בונה תשתית, ואז בסוף אני אומר, טוב, עכשיו כשזה קיים, נלך למקום אחר ונבנה גם בו בסיס. רגע, מה עושים עם זה? איך מפתחים את זה? עכשיו, למה זה מתחבר? אני חוזר רגע לנקודה אחורה, שדיברנו מהצד השני, על, זאת אומרת, אם פה דיברנו על לקחת משהו ולהשתמש בו אחרי שבנינו אותו, עכשיו דיברנו על לזנוח משהו כשבניתי בסיס, ואני רואה שהוא לא יוצר לי ערך, הוא לא מתגשם, זאת אומרת, זה בעצם הנבואה השלילית שלו. אם אזור כזה לא יפותח, אם כיוון מחשבה, כיוון עבודה כזה, לא יקבל עוד משמעות, לא יקבל עוד זיקה, הוא עתיד להיות משהו שכבר לא יצדיק את המשאבים שמושקעים בו. כי אם זה אזור מאוד חזק, זה משהו יצטרך הרבה מאוד דברים בהמשך גם, שישמרו אותו ככזה. אני מקווה שלא עליתי פה יותר מדי לספרות מוגזמות. זה מדהים אבל מה שאמרת, זה הזכיר לי מה שלמדנו אצל אדית ביטון, על פיתוח יכולות מסוגים שונים. אצלנו למדתי, לא יכול להיות את זה שגנבתי לה. כן, אני אשמח לשמוע. לא, אבל אתה חייב ללמוד אצלה קודם כל, והיא דיברה על סוגי מיומנויות שאנחנו צריכים ללמוד לעתיד, אז הייתה לה שם, היה סוג אחד שהיה נקרא מטה סקיל. הוא בדיוק התרכז בזה, יש לנו הרבה יכולות, אבל בוא, כדי להתרכז צריך לבחור איזושהי תכונה שהיא ממש דומיננטית והיא חזקה ואתה תשוקתי לזה, זה ממש מה שמניע אותך מה שנקרא, ולהשתמש בה כדי
לגדול ולצרף את שאר המיומנויות. נשמע בהחלט קריטי. טוב, אנחנו נהנים כבר שעה. אז כן, אני הבטחתי לסיים 9:20 לעצמי ולכם, אבל אני אסיים עוד לפני. 10 דקות נשמע מקובל? מקובל. אני רק רוצה להגיד שאנחנו לא מסיימים פה, זה מנה ראשונה מה שנקרא, אנחנו נמשיך את המשחק בקריה, כן? אני תכף אחרי זה אקבע איתך. כן, זה מה שרציתי להציע. רציתי להציע לך שתפתח, תשמע, יש לנו מועדון יזמות, ויש לנו את האונוטוק, שזה יוזמה של הסטודנטים. אז הגיע הזמן לפתוח עוד מועדון של גו, של לשחק קצת, ליהנות. כמו בהייטק, אתה יודע, יש להם מלא משחקים שם. חד משמעית. אז באמת, עוד נקודה אומרת, תישאר מחובר לעצמך, זה מאוד מאוד מתוך הגו, שאומר, להפריד את האויב, להישאר מחובר לעצמך. אז להפריד את האויב, אני פחות מדבר פה על עולם של אויבים, להישאר מחובר לעצמך, לא במובן הסימבולי הזה של להיות מחובר לעצמי, לראות, לא, מה זאת אומרת להישאר מחובר לעצמך? אני פועל פה בתחום X, אני פועל פה בתחום Y. אם אני אצליח למצוא את המקום שבו הם מתחברים, אז זה אומר שהוא יזרים חמצן אליו, והוא יזרים חמצן אליו. חמצן כמובן מבחינת כל תועלת, כן? כל ערך שזה יוצר. או מה שמכונה בעולם העסקי, סינרג'יז, אוקיי? אני פועל בסגמנטים שונים אולי, או אפילו ענפים שונים לחלוטין, או בגיאוגרפיות שונות, אבל המפעל שכבר יש לי יכול לעזור, הניסיון שיש לי באתרים, העובדים שמסתבר שאני מקצת זמן פנוי, היכולות הנטוורק שכבר השגתי לעצמי, כל אחד מהדברים האלה, מהדברים הקיימים, צריך לזכור שהניתוק הזה, מצד אחד הוא אומר הפרדה, והוא יוצר לכל אחד מקום ותפקיד ומותג, ואני לא אומר שזה לא דבר קיים וחשוב, אבל לזכור שהחיים האישיים שלי והחיים המקצועיים שלי, אני מדבר כרגע על ניהול אישי במקום ניהול כללי, אז החיים האישיים שלי נוגעים לחיים המקצועיים שלי ולהפך, ובמקומות שבהם אני רוצה להפריד אותם זה לגיטימי, אבל במקומות שבהם אני יכול לחבר אותם לטובתי, למה לא, כן? וביניהם לחיים הזוגיים שלי וכולי וכולי וכולי. לתחביבים, הנה תראו את החיבור המדהים הזה שנעשה כאן היום, כן? זאת אומרת, באנו ממקום של באמת, אני ותעניה ממקום של, בוא תעזור רגע בסמינר הזה, דבר קצת, תעזור קצת זה, הופך ל... אוקיי, בואו נעשה משהו, בואו נטוק, אוקיי, בואו נבין מה באמת הגול לימד אותי על העולם עד היום. אני פשוט מלאת ציפייה מה יקרה הלאה, כאילו זה, כמו שאמרתי, זה לא נגמר פה, יש לזה המשך, תהיה מוכן. חד משמעית, אני כבר מוכן. עוד נקודה, שים לב לנקודות הקריטיות שלך, זה באמת מאוד מאוד חשוב, בניהול באופן כללי, ניהול זמן ספציפית, וזה באמת גם כן משהו שהולך, למה זה לא מקובר לי? סליחה. אז באמת משהו שהולך גם במקום האישי וגם במקום המקצועי, ואומר, בגו יש לנו המון המון נקודות, המון המון אבנים שהנחנו, המון המון קבוצות שרצות במקביל, וגם בחיים שלנו. יש לנו, לכל אחד כרגע, יש לפחות 20 משימות, כנראה שגם יותר, חלק הוא סופר אותם בתור משימות, חלק לא, אבל הם שם והם צפות. והנקודה אומרת, איך מנהלים את כל זה? לא מנהלים את כל זה. אמרנו, עושים מגע, בלה בלה בלה, מסתכלים, כן הנקודות הקטנות, אבל בטיפול היומיומי, מה הנקודות הקריטיות? המערכת יחסים שלי תתמוטט, אם אני לא אעשה דייט אחד בשבוע לפחות. המקום עבודה שלי, אם הוא לא יקבל משימה א', ב' וג' להיום, אין מקום עבודה. או אני לא עומד בסטנדרט שאני הקצבתי לעצמי. כל הדברים האלה, בואו נראה מה הדברים ההכרחיים והקריטיים, ועליהם נפקח הכי הרבה עין לשינויים. זאת אומרת, לפקוח עין לשינויים לא אומר, עד שלא תקרה פעולה מסוג X, אני לא מגיב, אלא זה אומר, אם קורה משהו באזור, בסביבה של הנקודה הקריטית הזאת, אני עושה הערכת מצב מחדש, כי הגדרתי את הנקודה הזו כקריטית. כי זה אומר ששינוי המצב הזה, יכול להשפיע עליה בצורה שאני אפילו לא שמתי לב אליה. לכן, לא overlooking, אני לא אומר, אוקיי, קרה כאן איזה משהו, אבל זה לא מה שהדיג אותי, אני ממשיך הלאה. אני אומר, קרה פה איזה משהו,
האם הוא מתקרב לי לנקודה קריטית, לנקודה קריטית? אם הוא מתקרב לכזו, בוא נבין מההתחלה מה זה אומר לי לגבי אותה נקודה. אני רואה את זה בתור מדהים, משהו... מדהים. ענק. אני חייבת לחבר את זה למה שלמדנו אצל אוהד רף עכשיו באסטרטגיה צמיחה, זה בדיוק זה, הוא דיבר על זה שחברות יכולות לעשות מלא דברים, אבל אין דבר כזה לעשות הכל, 20 דברים שחברה יכולה לעשות, גם זה נכון מבחינת בני אדם, לבחור שלושה דברים, שלוש מטרות עיקריות ולהתמקד בהם, כמובן שיכול לבוא שינוי עם הזמן, אבל משם צומחים בעצם, מתוך הפוקוס הזה, על שלושה דברים שאתה יכול להיות חזק בהם. חד משמעית, אז זה ממש משם. צור מקסימום רווח במינימום מאמץ, זה בעצם מדבר על, אם אני רואה מקום שבו אני יכול לעשות בפחות מאמצים, מה זה אומר מאמצים? בגו זה אומר מספר מהלכים. למה? כי כשאני עושה הרבה מהלכים, זה מה שנותן גם להריב שלי לעשות הרבה מהלכים, וכל אחד בצד שלו. ובמינימום מאמץ, זה אומר שעשיתי את אותם נקודות עם פחות מאמצים בדרך, נתתי לו פחות להתחזק על חשבון מה שאני יצרתי. אבל אני אומר, סך המאמצים שלנו כבני אדם הוא מוגבל. לחלקנו גבוה יותר, לחלקנו גבוה פחות, ככל שנתאמן יותר ויהיה לנו יותר ניסיון, גם לזה נגיע, יהיה לנו יכולת לעשות יותר וכן להתאמץ יותר, אבל מוגבל, ולכן אנחנו צריכים לראות איך כל פעולה שלנו נותנת לנו את המקסימום. וזה גם אישי, וזה גם מקצועי, ואני לא ארחיב כי התחייבנו לזמנים. לא רק מה שאתה עושה הוא שמשנה, אלא גם איך, ובפרט לטווח הארוך, ובאנגלית זה פשוט מכונה mind your style, אני חושב. אני די משוכנע שככה הגדירו את זה. כלומר, בסוף בני אדם הם לא מכונות. אנחנו עוד מעט מגיעים למכונות, ובני אדם הם לא מכונות, ולכן לא מסתכלים עליהם ואומרים, אוקיי, בוא נראה מה השורה התחתונה, יופי, הוא הרוויח לי היום $1,000, ציפיתי שירוויח לפחות 800, הוא עשה יותר מזה, תודה, ביי בן אדם. איך עשית את זה? חיוך, התייחסות אישית, כל הדברים האלה בונים אותנו לא בתור אנשים שמבצעים פעולות, הם הופכים אותנו לעובדים, הם הופכים אותנו לחברים, הם הופכים אותנו לקשרים, ולדעתי גם הופכים אותנו באופן אישי לאנשים יותר טובים, יותר אכפתים לסביבה, כי פתאום זה לא הוא שמטפל לי במשכורת, זה דני, שיש לו שני ילדים, ושמחר בבוקר אני יודע שהוא בדרך לטיפול שיניים, אז אני לא אציע לו משהו מתוק, אני דווקא אתן לו משהו לאחרי, משהו לילדים, פה או שם, זה להבין מי ומה הבן אדם שעומד מולי, ולכן הצורה שבה אני מבצע דברים היא קריטית. עכשיו, אני לוקח את זה למקום הזה של ההיכרות האישית, זה לא חייב להיות, כל אחד והסטייל שלו. אם הסטייל שלכם הוא, הדרך שבה אתם עושים דברים, היא מקצועיות, שמתבטאת למשל על ידי עמידה בזמנים, אז תהפכו את זה להיות הדבר שלכם. כן? זאת אומרת, אני הוא שמגיש משימות חצי שעה לפני הזמן, או לא חצי שעה, כן? כל אחד לפי סדר גודל של הכמות של המשימה, אבל לפני הזמן. ופתאום זה חלק ממי ומה שאתם. עכשיו ברור שזה יכול לעבוד... זה מומחיות שאתה מפותח. בדיוק. זה יותר נכון להגיד את זה ככה, מומחיות. ואז פתאום אני מבצע את אותו סוג של דבר, הדבר שהופך להיות המומחיות שלי, יותר טוב, כי אני גם מצפה את זה מעצמי, ופתאום אני גם יודע שמצפים ממני אחרים. ולמה סטייל רלוונטי לגו? הסטייל רלוונטי לגו בעיקר כי אם אתם עושים דברים בצורה נכונה, מסודרת, מאורגנת, אז אתם יוצרים, אתם יודעים לעבוד עם עצמכם יותר נכון, אוקיי? זאת אומרת, משחק גו שהתחיל בשמונה בבוקר יכול להסתיים למחרת בשמונה בערב. יכול, הוא לא חייב, הוא יכול להסתיים גם בתוך שעה. אבל במשחקים הרציניים ביותר זה יכול להסתיים למחרת בשמונה בערב. ואתם לא זוכרים בכלל מי הייתם, מה הייתם באותה נקודה. אלא אם כן יש לכם איזשהו סגנון שהוא שלכם, אז אוקיי, מה שחשבתי עליו בטח, זה לפעול בצורה X, להגיע ל... שוב, אני לא אדבר אתכם ממש על סוגי משחק, כדי לא לטמטם אתכם בשלב הזה, על גו, אני חושב ששמעתם מספיק לשלב זה, להיום, בבצח, אבל
כלומר, זה חד משמעית משהו שמשפיע. כן? בין סגנון שבו משחקים אבנים מאוד רחוקות אחת מהשנייה, סגנון שנוטה יותר לקרבות עצבניים, אל מול חלוקת רכוש לאורך כל הדרך. ואני חוזר אחורה כי פספסתי משהו נורא נורא חשוב. על אחד המורים, לא, זה אני מחקתי את זה. אז אני אספר לכם את זה בלי, בלי השורה הזאת. כשאני הגעתי, זה נכון, זה אחרון, זה אחרון לעניין האנושי. אז אני אספר לכם עוד משהו אנושי אחד. כשאני הגעתי לניו יורק, אגב לא אמרתי לכם, קשרים, קשרים, קשרים. כל מקום שאני הולך בו בעולם, אני מחפש מועדון גו ומשחק. וזה כיף חיים. רוב האנשים שלא מבינים הרבה אנגלית, כאילו תלוי איפה, אבל יש מעט אנגלית שם יחסית, ולכן זה לא עוזר לי הרבה במובן הזה, אבל להכיר אנשים רקעים שונים ולהבין אותם ואת החיבור שלהם למשחק ובכלל, כשכבר יש לנו משהו אחד במשותף, אנחנו רואים משחק גו, וכבר יש לי משהו אחד במשותף עם כל האנשים שיצא לשחק נקדם עד היום ממועדונים זרים, אני יותר גרוע מהם, אבל זה נורא נורא נחמד. ואחד השיעורים הראשונים שיצא לי לקבל מאדם כזה, אדם מבוגר, קוריאני, שגר בניו יורק, פגשתי אותו במועדון שמתקיים אצלו, במין מקום שהוא שכר לצורך זה, מועדון נפגש כל יום, יש שם טלוויזיה שמשודרת בו 24/7, גו, יש כמה ערוצי גו, אז הוא משדר אותם, הוא קולט תחנות מקוריאה אליו הביתה, או ליחידה הזאת, וכשהוא התחיל ללמד אותי, אמרתי לו, אני משחק טוב, נכון? אני, you have no, אין לו אנגלית טובה, you have no house, where is house? מה זאת אומרת? הנה, יש לי פה ויש לי פה ויש פה. you have wall, no house. כלומר, הפער בין חומות לבית, לבסיס. מה זה אומר? הוא בעצם אמר לי, אני אגיד את זה רגע בעולם המשחק ואז במקום אנושי. הוא בעצם אמר לי, מה שעשית פה זה בכל מיני התחלות של דברים שלא באמת מתלקטים למשהו אחד, אוקיי? בנית כאן איזשהו, רגע אני כבר בלי הלייזר, תחזיר אותו, לא נורא. בנית פה איזושהי שורה ועוד שורה ועוד שורה שהן אמורות איכשהו לעזור אחת לשנייה. אם אתה רוצה בית, אם אתה רוצה בסיס, תתחיל מלמצוא איפה אתה נועץ את ההגנות שלך, בנקודות קרובות יחסית אחת לשנייה, ככה שהקשר ביניהם הוא ברור ומיידי. אוקיי? זה למשחק. אלינו, למציאות, אנחנו משקיעים בכל מיני דברים, אנחנו נותנים מעצמנו בכל מיני אזורים, אבל אנחנו חייבים, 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 אם אנחנו רוצים שהערך שלנו יהיה מקסימלי, הפעולות שלנו, להבין. מין נרטיב כזה. איך מה שעשיתי פה תרם לי כאן, ואיך מה שעשיתי כאן תורם לי פה. וזה בסדר אם הם לא תורמים בצורה ישירה, וזה בסדר אם לא תורמים, אבל אנחנו צריכים לספר לעצמנו אפילו, למה אני עושה את מה שאני עושה. וזה ייתן כל כך הרבה ערך, זה ייתן כל כך הרבה משמעות, וזה יהפוך את זה גם ליותר קל, גם ליותר כיפי, וגם באמת יתרום יותר. לדעתי, באמת יתרום יותר. מצגת שקופית אחרונה לעניין חדשנות. בעצם ב6-7 שנים האחרונות, השחקן החזק ביותר בעולם, אין לו לב דופק, אין לו למעשה שום איבר אנושי, הוא תוכנה. זה משתנה קצת איזה תוכנה חזקה באיזה יום, אבל בסוף זו תוכנה. שאלת השאלה הגדולה, איך תוכנות הדביקו את הקצב, או בעצם גם אנשים שונים שמתכננים את התוכנות האלה, את הבינות המלאכותיות האלה במרכאות, שואלים את עצמם, איך אני בונה אותה בצורה הכי יעילה, שתלמד את זה הכי מהר, שתבין הכי מהר, שתתקדם הכי מהר? והתשובה היא, ניסיון, ניסיון, ניסיון. לפני כל דבר אחר, מה שהם עושים, זה לשחק המון משחקים. זה יכול להיות נגד עצמם, זה יכול להיות נגד מישהו אחר, זה שתי אסטרטגיות שלוש מאוד מאוד מעניינות, אם כל פעם התוכנה משחקת נגד עצמה או שהיא משחקת נגד אנשים. עוד אפשרות מעניינת, ואני באמת, אני לא עושה לכם פה עכשיו, תראה, אני כן אעשה לכם את זה, נספר לכם כי זה ממש גדול, שהתשובה אומרת, אין מובן מאליו. לימדו את התוכנה ואמרו לה, הנה תלמדי, והנה העקרונות הבסיסיים, ועכשיו תרוצי לשחקי עם עצמך, או שחקי עם אחרים. והיא הייתה מהירה מאוד והיא למדה את זה בסוף. מי הייתה התוכנה היותר חזקה, היותר מהירה? זאת שאמרו לה, אלה החוקים
הבסיסיים ביותר. ככה משחקים, אחרת אי אפשר לשחק, אלה כללי המשחק. ואנחנו לא נספר לך שום דבר על אסטרטגיות, שום דבר על טקטיקות, שום חוכמה אנושית שנלמדה. והיא פשוט עקפה את זה בצורה מטורפת, מבחינת יכולת. מטורפת, באמת, בכמה רמות טובות. כי לא הציבו לה גבולות, אוקיי? ברגע שלא מציבים לה גבולות, שלא אומרים, אוקיי, הנה הדברים שצריך לעשות, הנה איך שצריך להתנהג, אז היא אומרת, אוקיי, אני מבינה שכדי לחיות צריך לאכול, לשתות, בלה בלה בלה. דברים הכי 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 בסיסיים, צרכים. אבל כל מה שמעבר לזה, תתפרי, תשתוללי, שיהיה בהצלחה. היא נפלה בגדול, בענק, לא מאות פעמים ולא אלפי פעמים, עשרות אלפי פעמים, היא נכשלה בצורה קריטית מול כל שחקן מתחיל. אבל אחרי כמה מאות אלפי פעמים, היא הצליחה מעל כל מה שמישהו אי פעם הצליח בעבר, אני אומר את זה בצורה, זה פשוט המצב, זה לא הגזמה ולא חצי הגזמה. ואני חושב שבאיזשהו מקום, זה מתכון להצלחה. להבין שקודם כל, הכל אפשרי, ואז מתוך זה, תוך המקום של האמונה הזאת, תוך המקום של הביטחון הזה באפשרויות, לאן אני מביא את עצמי. אז בשלב הזה אני רוצה להגיד לכם תודה, ולהזמין אתכם לשחק ולהצטרף לקהילה, מי שירצה לשמוע, לספר בכיף ובאהבה, וכל השאר, תודה לכם. זה היה מרתק. אתה יכול לעצור את השיתוף? יכול, יכול. אני רוצה לספר סוד, שאוריאל הוא ממש, דיברנו על זה מזמן איתו, בשנה שעברה הוא שתף איתי על התשוקה הזאת, ואז אמרתי לו, בוא תספר לנו על זה, הוא אומר, רגע, אבל אין לי מצגת, אין לי משהו, זה משהו שבראש שלי, אמרתי, אז הגיע הזמן, הנה, בבקשה. ובדיוק דיברנו על זה לפני שהתחלנו, שזה כמעט 9 חודשים עברו, והתהליך עצמו היה מרתק כל הזמן, משתף אותי באיך זה מסתדר לו בחיים, זה שהוא עובד על הפרויקטון הזה. אז אני רוצה להודות לך, אוריאל, זה כל כך, כל כך מעניין מה שאתה שיתפת איתנו, ובהחלט עושה המון המון חשק לשחק במשחק הזה, עושה המון שכל גם, ויכול להיות שיום אחד תתארח אצל ארי אגביוס שמלמד תורת המשחקים, כי יש לזה מקום לדעתי, הרבה מקום בחשיבה האסטרטגית, בעסקים, גם בתחומים האישיים. תודה רבה לך על הזמן שהשקעת בכל זה, ואני מעודדת אותך באמת להמשיך את הכיוון הזה. למשל, הייתה לנו סטודנטית אחת שסיפרה שהיא לקחה את עקרונות הריקוד שהיא למדה, היא ידעה רקדנית, והתמיעה אותם בעסק שלה, בסופו של דבר, בעקרונות. אז אין לזה גבול, אני רק מחכה לראות לאן אתה לוקח את זה, לאיזה שלב הבא, אבל באמת תודה רבה, זה מדהים. ממש תודה לכם, ובעיקר בעיקר לך באמת, תניה. באמת לא קורה בלעדייך, צורה הכי, הכי חד משמעית שבעולם. בשביל זה אני פה. זה כיף שלי באמת לראות אנשים מגשימים את עצמם, באים לפה, אתה לא מרצה, אתה לא... לא עשית דבר כזה לפני, ומעכשיו אתה כן יכול, וזה שלך, וזה ישמש גם את הדורות הבאים של הסטודנטים להתרשם, שכן אפשר לקחת תחומים שונים, וזה שלמדת משפטים, ועכשיו לקחת את המשחק הזה ושילבת, ובעצם בנית משהו חדש, זה העתיד שלנו, היכולת באמת לטשטש את הגבולות ולקחת תחומים שונים ולראות מה אפשר להפיק מזה. וילדים, אני חושבת, לא סתם אנחנו מדברים על משחקים, לילדים זה יוצא הכי טוב. אני רואה איך הילד שלי לוקח דברים לא קשורים, מחבר אותם ויוצר משהו חדש. וזו יכולת שהיא חשובה, ולנו גם למבוגרים היא מאוד חשובה, כי אנחנו מאוד מרובעים ככה. פתי, את רוצה להגיד משהו? האמת שאין לי משהו ספציפי, וכאילו למדתי המון, וכאילו אף פעם לא שמעתי על המשחק הזה, ובאמת זה היה מאוד מרתק. היום אני גם רוצה להגיד המון תודה לכם. תודה רבה רבה לך. בכיף. אני אצרף לי גם לינק לאיך להתחיל לשחק בקלות. בשמחה.
ויש לנו פה שני אורחים, נכון? שעדיין הם מסכים שחורים, אבל אני מניחה של חברים, משפחה? משפחה, לדעתי לפחות, לפחות אחד זה משפחה, השני בוא נראה, אולי, אבל נראה שלא לא זמינה. אז הנה המשפחה פה, כדי להיות ברגע החשוב הזה יחד איתך, ותודה רבה, היה ממש מרתק. ותמשיך לשחק, ונקבע איתך בקריה. אני אמשיך, אתם תתחילו, אבל... אבל אתה צריך לתת לי שיעור, זה לא עובד ככה. מאושר. יאללה. תודה רבה לכולם, לילה טוב. תודה רבה. אנחנו נמשיך.